אנחנו נמצאים? אני אומר את זה עכשיו, ותשמעו ותבינו. לא בעזה, לא בסוריה, לא בלבנון. נמצאים בקירת ההדרכה, בעיר הפעדים. עד לכאן הייתי ברוך. אז נתחיל, מי אני? אני הסמן שלכם. כל דבר שאני שואל, עונה, אומר, כן הסמן, לא הסמן, אמן הסמן. מה זה אומר לגביכם? מה זה אמור לעניין אתכם? אני אגיד לכם סוד, לא אמור לעניין אתכם! זה לא אמור לפגוש אותי! ואני לא אמור להכיר אתכם! ואם אני מכיר, אחת וכן! אתם בבעיה! הפקדים! הם האחים, הקטנים שלי! ואם אחת מכן מספיק אמיצה לחרוג טיפה בסנטימטר אחד מהקווים שאני והמפקדים שלי הגדרנו, כמו שאתם פוגעים באחים הקטנים שלי, של המשפחה שלי, אני אפגע לכל אחת ואחת מכן בזמן בית שלה. ולאן זה הולך? אתם לא תראו את האחים הקטנים שלכם ואת המשפחות שלכם. למה? כי פגעתם במשפחה שלי!